עכשיו לחשיפה שבמרכז המהדורה שלנו הערב, כבר 20 ערבים אנחנו מדברים על המחדל שהביא למתקיפה של חמאס. הערב אנחנו מתחילים לגלות מה קורה בצמרת המדינית והביטחונית של ישראל בחודשים שקדמו לה. הרמטכ"ל, השב"כ, אגף המודיעין של צה"ל, כולם מרגיעים את הדרג המדיני ואומרים שחמאס לא מעוניין בהסלמה. מוריה סבולברג, את חושף הערב את הציטוטים של הגורמים האלה מתוך דיונים סגורים עם שרי ממשלה. כן, צריך להגיד, אודי, שגם הגורמים המדיניים לא מאתגרים ולו לרגע את הדברים הללו שמוצגים בפניהם לאורך השנה האחרונה. מהציטוטים שנביא כאן מיד עולה תמונה ברורה לאף אחד, פשוט אף אחד, לא בצמרת המדינית, לא בצמרת הביטחונית, היה מושג מה הולך להתחולל, וכולם, גם אלו שהודיעו כבר שהם אחראים, גם אלו שממש ממש מתקשים לעשות את זה, כולם יצטרכו לספק תשובות, החל מבחירי צה"ל, בחירי השב"כ, ראש הממשלה ושר הביטחון, שגם הוא בעצמו, תכף נביא פה ציטוטים מאוד מעניינים שלו, רק מהשבועות האחרונים. בשב"כ טענו, סינואר רוצה להרגיע, לא יודע ממש איך. בצבא אמרו כמה ימים לפני 7 באוקטובר, פני חמאס להסדרה אזרחית. הנה הכתבה שהכנו. כשתקום ועדת החקירה למחדל השבעה באוקטובר, הציטוטים שיופיעו כאן מיד יושמעו בה בהחלט, אלה החודשים שלפני המתקפה של חמאס, ובחדרים שבהם נאמרים הדברים האלה יושבים בכירי מערכת הביטחון והדרג המדיני. כמה שבועות לפני הטבח הנורא מתקיימת הערכת מצב ביטחונית לקראת חגי תשרי, בכירי צה"ל מציגים עמדה ברורה. פני החמאס בעזה להסדרה אזרחית, חמאס ישיג פופולריות באמצעות צעדים אזרחיים ולא באמצעות מבצע צבאי. מבצע שומר חומות שנתן לחמאס, הנחית לחמאס את המכה הקשה ביותר בתולדותיו, השמיד את היכולת האווירית, היכולת הימית, היכולת התת-קרקעית, פגע בה אנושות. הדבר הזה גרם לשינוי משוואת ההרתעה, ולפחות זה עובד כבר שנים, שנתיים. בתחילת מאי יוצאת ישראל למבצע ברצועת עזה, מגן וחץ. קצת לפניו, במהלך חודש רמדאן, מתקיימות הערכות מצב תדירות. החשש הוא מהתלקחות בזירות השונות, וכך מציג את התמונה הרמטכ"ל הרצי הלוי. חמאס לא מעוניינת במערכה, אבל מבינה שמערכה מתקרבת. הכוונה של הרצי הלוי במערכה זה סבב נוסף של ירי רקטות, כשזה כבר מתחיל במהלך מבצע מגן וחץ. מתכנסת הערכת מצב נוספת. נציג השב"כ מסביר לנוכחים, חמאס דוחק בג'יהאד להפסיק את הלחימה, כי לא רוצה להיכנס למערכה. הסבב הזה נגמר כעבור כמה ימים, ערב יום ירושלים, ראשי מערכת הביטחון והדרג המדיני, מתכנסים לעוד דיון רגיש, שבו כבר משתמשים במסקנות מהמבצע, באגף המודיעין בצהל בטוחים, חמאס ראה מה קרה לג'יהאד במגן וחץ, הוא לא רוצה להיכנס לסבב. גם בשב"כ מצטרפים להערכה הזו בדיון נוסף שמתקיים אחרי המבצע. חמאס הבין שלטובתו לא להבעיר את עזה ולמקד מאמצים ביהודה ושומרון. לדברים האלה של ראשי מערכת הביטחון מקשיבים בכירי הדרג המדיני, ראש הממשלה, שר הביטחון, ראש המל"ל ונוספים, ולא מאתגרים את המערכת. נתניהו, שעד לרגע זה מסרב לקחת אחריות ברורה, קבע בעצמו שחמאס מורתע. והנה למשל דברים שאמר ראש המל"ל הנגבי ימים לפני המתקפה. מה שיש בעזה מאז מבצע שומר חומות, מאי נדמה לי לפני שנתיים, זאת החלטה של הנהגת החמאס להפגין איפוק וריסון חסרי תקדים. החמאס מאוד מאוד מרוסן, מבין את המשמעויות של התרסה נוספת. באמצע ספטמבר מתחילות שוב ההפגנות על גדר הגבול בעזה, שוב אותן תמונות אלימות, הערכת מצב נוספת מתכנסת, ובשבק מרגיעים, בשלה עת אצל סינואר להרגיע את המצב. הוא רוצה לאכוף את ההפגנות על הגדר ללא הצלחה, וזו ממש לא רק התפיסה של מערכת הביטחון. כשלושה שבועות לפני 7 באוקטובר, אומר שר הביטחון גלנט, חרף היציבות הביטחונית מול עזה, ישנם איתותים מחמאס לחידוש צעדות השיבה, גם אם ללא כוונה ממשית לא ציין לפועל. את המחדלים שקדמו לשיבה באוקטובר יהיו עוד חודשים ושנים להבין, לדון בהם, לבקש תשובות. דבר אחד בטוח, בכירי המדינה, הדרג המדיני, ראש הממשלה, שר הביטחון וגם הצבא יידרשו לספק לכולנו תשובות. מוריה סבולברג, קודם כל התגובות. כן, אז מלשכת שר הביטחון לא נמסרה תגובה, גם מדובר צה"ל נמסר שהם אינם מתייחסים לדיונים. מטעם השב"כ נמסר לנו כך, מדובר בהדלפות מדיונים סגורים, המכילים ציטוטים חלקיים ומגמתיים שאינם משקפים את התמונה שהוצגה. מעבר לכך, איננו מתייחסים לנאמר בדיונים סגורים ומתמקדים כעת במלחמה. זו התגובה
מטעם שירות הביטחון הכללי, נזכיר, ימים לפני המלחמה, כפי שדיווחנו כאן עכשיו, הם אמרו, סינואר מנסה להרגיע, רוצה לאכוף את ההפגנות על הגדר, לא מצליח לעשות את זה.